שלום רעיית הנשיא, מיכל הרצוג, בוקר טוב לך. בוקר טוב. מה הוביל אותך לבוא לכנס הזה? אני חושבת שזה כנס מאוד חשוב. אני עם כניסתי לתפקיד בבית הנשיא, החלטתי לקחת על עצמי את הנושא של בריאות הנפש. זה נושא מאוד מאוד חשוב, ואני יודעת מהשיחות שלי, גם עם מתמודדות ומתמודדים, שדווקא במגזר הדתי ישנו קושי נוסף, ולכן היה לי מאוד חשוב. זה נושא שחשוב לדבר עליו באומץ רב, ואני מודה מאוד למארגני הכנס שלקחו את הנושא הזה במלוא הכוח, ובאמת את האתגר הגדול הזה להתמודד עם הנושא הזה למען כולם. אם אפשר רק לשאול, איך בית הנשיא באופן כללי מתעסק בנושאים האלה ותורם לתחום? אנחנו עוסקים הרבה בתחום הזה, גם בכנסים, גם בקבלה של מתמודדים, בשיחות אישיות, וגם בהעלאת הנושא לסדר היום הציבורי במלוא הכוח. תודה רבה. תודה.